ברוכים הבאים לפרלמנט של כל העם, והיום אנחנו נמצאים בשידור על נושא של משאלי עם. אנחנו מדברים על כל העם, זה דמוקרטיה ישירה, ומשאלי עם זה דבר שמגדיר דמוקרטיה ישירה ברמה המוניציפלית וברמה הארצית, והיום המטרה היא להיכנס לעומק הקורה ולהבין מה זה בעצם משאל עם ומה אנחנו נקדם. כמו שאתם יודעים, אנחנו מקדמים דמוקרטיה ישירה. ההצעה הזאת, תכף תבינו שההצעה שעכשיו אנחנו מעלים אותה, עברה דיונים מאוד גדולים, קרוב לשנה, עם הרבה מומחים ברמה הארצית וגם העולם, וההצעה הזאת תעלה להצבעה של חברי כל העם, של המתפקדים, ותוכלו לבוא ולהצביע עליה בעד נגד בנושא הזה, והיום אנחנו נדון בעצם במה זה משאל עם, ונסביר עם חברים מהמייסדים של כל העם שהצטרפו אלינו פה היום. אני רוצה להגיד תודה רבה ל-WeAct, WeAct Live, תחפשו אותם ביוטיוב, בפייסבוק, תשתפו אותם, שמארחים אותנו פה היום. תודה רבה ל-WeAct, ואתם מוזמנים להיכנס לעמוד של כל העם ולעקוב אחרי התוכניות של הפרלמנט, שבהם נדון תכלס על מה המצע שאנחנו רוצים. אז היום אנחנו מגיעים לנושא של משאלי עם, ואני רוצה שתכירו את הפורום שהגיע לפה היום ממייסדי המפלגה. שלום עמוס. שלום, עמוס כהן מרמת השרון. עמוס, אתה בעצם ממייסדי כל העם? כמעט. תציג את עצמך קצת. אני גמלאי, הייתי בשירות הרבה שנים בחיל האוויר, ואחר כך... טייס קרב. בטייס קרב, ואחר כך במכון הייצוא הישראלי ובבית חיל האוויר במכון פישר למחקר אסטרטגי, אוויר וחלל. וכשפרשתי לגמלאות התחלתי לעסוק בנושאים חברתיים והגעתי לכל העם. זהו, אני פעיל שם בערך 3 שנים, ואחד הפרויקטים שעסקתי בו זה כתיבת החוק הזה שאנחנו נדון בו היום. עמוס, מהמייסדים של כל העם, ועשה הרבה מאוד עבודה. אני רוצה להציג לפני אבי את יואב. יואב גם כן, את יואב לקחנו מהתנועה הפיראטית בישראל, מהמפלגה הפיראטית. הוא כבר ממש מההתחלה, מהמייסדים מההתחלה, בימים הראשונים, ועשה הרבה מאוד עבודות. בוא תציג את עצמך קצת. כן, אני אחרי המחאה החברתית הקמתי עם כמה חברים את המפלגה הפיראטית, שהיו לה בין היתר רעיונות דומים של שיתוף הציבור באמצעות הטכנולוגיה ומה שקראנו לו העצמת הדמוקרטיה, במודל המפלגות הפיראטיות ברחבי העולם שבוחנות את הכלים ומתי הם טובים, מתי הם פחות טובים, עם גישה אולי בשלב מתחום אחר, גישה קצת סייבר סקפטית, זאת אומרת לאמץ את הטכנולוגיה אבל גם מתוך מחשבה ביקורתית, לא לבדוק מתי הכלי הזה עובד ומתי לא, ומתישהו קראת להצטרף לכל העם, ובינתיים אני פה בניסוי הזה. ואתה היום גם בצוות הביקורת שלנו וגם בצוות התקנון, עושה הרבה פעילות קודש בהרבה מאוד צוותים, יש לומר. לא יודע אם בהרבה, אבל בחיים. כן. אבי כהן. אז אני לא, אני יזם עסקי ברקע שלי, מהנדס. נכנסתי לעניין הזה בסביב, גם כן, סביב המחאה, שמאוד עניין אותי להבין מה הסיבות שלה, והניתוח של הסיבות שלה הביא אותי למסקנה שבעצם השיטה הפוליטית בעייתית והיא יוצרת עיוותים בחברה. והתחלתי לחפש אם יש שיטה אחרת, ונתקלתי שיש מקומות שזה עובד אחר, כלומר, לא רק בחירות, גם משאלי עם ועוד אלמנטים. ואז התחלתי ללמוד את זה די לעומק, בשלב מסוים חיפשתי אם יש אנשים בארץ שעוסקים בזה, ונתקלתי בכל העם, והצטרפתי. מדהים. ברוכים הבאים. אני פוגש אתכם די הרבה. במה שאנחנו נדון היום זה כמה דברים. אחד, זה מדוע דרושים משאלי עם. לאחר מכן נראה מה קורה בעולם ברמה העולמית. ואז ניכנס להצעת החוק שלנו שעבדנו עליה בעצם, שהיה צוות שהתגבש, עבר הרבה מאוד דיונים גם באוניברסיטה, ואחרי כן נראה באמת מה התמודדות נגד מה שקורה משאלי עם, כי אנחנו רואים גם שיש בעיות כמו הברקזיט ושואלים טענות לגבי משאל עם. בואו נעשה איזה תהליך מסודר שנסביר לכולם מה זה משאלי עם. המטרה היא בסופו של דבר שחברים של כל העם ידעו, יבינו מה זה ויצביעו על זה, על המצע שלנו במערכת. ההצעה עלתה למערכת, היא עברה את האישור הראשוני, היא עברה את הדיון המקצועי, ועכשיו זה עולה להצבעה סופית
לחברי המפלגה, וזה יעלה עוד, עוד מעט בקרוב. דמוקרטיה ישירה, ברמה המפלגתית, אנחנו עושים את זה ברמה המפלגתית, כמו שאתם שמים לב, הכל עולה בעצם לתהליך מסודר, אנחנו מקיימים את הדמוקרטיה בעצם על המערכת שלנו, וככה גם היו הפריימריז, למרות שאנחנו מפלגה קטנה, שזה לא נהוג שיהיה פה בחירות במפלגות קטנות כאלה, דאגנו על העיקרון הדמוקרטי, למרות שאין לנו סיכוי לכאורה, למרות שזה, החלטנו לעבוד ממש, לעשות דמוקרטיה. אז יש דמוקרטיה פנים מפלגתית שאנחנו מקיימים אותה, האזרחים, החברים של המפלגה קובעים בעצם מה אנחנו עושים. בואו נשאל למה דרושים משאלי עם. נתחיל באיזה סדר קצר, תגידו לי, כל אחד יענה בלמה אנחנו צריכים בכלל משאלי עם. עמוס, נתחיל איתך. אני רואה שתי סיבות עקריות למה צריך משאלי עם. סיבה אחת היא הכשלים הרבים שיש בשיטה הקיימת, שלא כאן המקום להיכנס ולפרט אותם, אני חושב שהם מוכרים לרוב הציבור. השיטה הקיימת היא על סף פשיטת רגל מבחינת האמון של הציבור בפוליטיקאים, במפלגות, בכל הגופים. והסיבות הן מגוונות, אבל עיקרם זה הנושא של קשרי הון שלטון, הרבה יותר מדי שנים שאנשים יושבים בתפקידים, עודף סמכויות ברמה המוניציפלית לראשי ערים, ויש עוד הרבה סיבות. והסיבה השנייה היא הסיבה הטבעית, הייתי אומר, אם יש בכלל טבע בעניין הזה, הזכות של הציבור לקבל החלטות, לא רק לבחור נציגים כל 4 או 5 שנים, אלא שהם לא באמת יודעים מה הנציגים האלה חושבים ומה עמדתם בכל נושא ונושא. בסך הכל זה די פיקציה לקרוא לזה בכלל דמוקרטיה, לדמוקרטיה הזאת של הנציגים. עד היום, עד השנים האחרונות, זה היה כמעט בלתי אפשרי לעשות את זה מבחינה פרקטית. היום הטכנולוגיה מאפשרת לעשות את זה בצורה יחסית פשוטה וקלה, אם כי זה נעשה גם בעבר בהרבה מאוד מדינות, גם בלי טכנולוגיה. כשטכנולוגיה היא לא תנאי, אבל היא מאוד מאוד מקלה את התהליך הזה. כי בשוויץ זה קיים 150 שנה בעצם. כן, קיים בהרבה מדינות, בארצות הברית, מעל 100 שנה, בסטייטס מסוימים, ובעוד הרבה מאוד מקומות בעולם. כן. אבי, מה אתה אומר? לא אחזור על מה שאני מסכים עם כל הסיבות שעמוס מנה, ואני רוצה להוסיף לסיבות אחרות. הדבר הזה שבעצם הציבור נשאל לא את השאלה מי יחליט בשבילו, אלא מה צריך להחליט בעניין ספציפי, כי משאלי העם הם נוגעים בעניינים מעשיים ומאוד קונקרטיים. זה לא בו משהו כללי, שאלה כללית, שאלה ספציפית. הדבר הזה, עם הזמן, א', מראה של החלטות, רוב ההחלטות הן לא מפה, זה לא ימין שמאל, אתה יכול להיות ימני ולחשוב שסידורי התנועה יהיו בצורה מסוימת, ואתה יכול להיות שמאלי ולחשוב אותו דבר, אוקיי. אז זה יוצר את התחוש, מטשטש את ההבדלים האלה שאנחנו בישראל מאוד אוהבים לחשוב, אתה ימני או שמאלני, ומזה אתה, הכל יודעים עליך. ואז זה יוצר, מגביר את הלכידות. הדבר הנוסף הוא שזה מבהיר לאזרחים שיש להם אחריות. כלומר, הם לא סטטיסטים שיושבים בצד ונותנים לחברי הכנסת ולפוליטיקאים ולפקידים לנהל אותם, אלא הם מחויבים לגבש עמדה. שני הדברים האלה יוצרים שינוי בחברה ברמה הכללית. כלומר, זה לא רק מערכת יותר יעילה וטובה, שאני מסכים עם עמוס, אלא זה גם משנה את האווירה החברתית. יואב, מה אתה אומר? אני אומר שלא בהכרח צריך לדבר רק על משאל עם. משאל עם זה אולי איזה נושא קצה, אבל אני חושב שבהחלט צריך לדבר על השתתפות הציבור, שיכולה לבוא בכל מיני מנגנונים וכל מיני פרקטיקות. דיברתם קודם שאנחנו באופן פנימי, או כל עם באופן פנימי, דמוקרטיה ישירה, אני הייתי יותר מדבר על השתתפותית, זאת אומרת, זה שני דברים שחשוב להבדיל ביניהם. ואני חושב שבאופן כללי צריך לבדוק כיצד אפשר לשפר את השיטה הדמוקרטית, ומשאל עם זה אחד מהם, אבל גם צריך לזכור שבהקשר הישראלי יש כאן שני עמים, וכשמדברים על משאל עם צריך לשאול איזה עם, וחלק מהבעיה שיש כאן גם עם שלחלק ממנו אין זכות הצבעה, ואני לא סתם אומר את זה כדי לשמוע שמאלני, אלא כי כדי להגיד שכשאנחנו מדברים על לשפר את הדמוקרטיה, זה בהחלט שאלות שאלות, מי העם, מי מקבל את ההחלטות, מי הריבון, וזה שאלות הרבה יותר גדולות והרבה יותר רחבות מרק דמוקרטיה נציגותית או דמוקרטיה של משאלים. אבל כקריאת כיוון, משאל עם זה חלק מהדברים שאנחנו צריכים לדבר עליהם, צריכים לחשוב מתי הם טובים, מתי הם פחות טובים. צריכים לשאול את עצמנו שאלות לגבי הדמוקרטיה, ואנחנו לא שואלים, צריך הגיע הזמן להתחיל לשאול.
אני אגיד לכם למה אני בעצם, מה מדרבן אותי בנושא של משאלי עם, כלומר מהפעילות החברתית שלי, אחד מהדברים שעשינו ב-2011-2012, כתבנו הרבה מאוד אג'נדות. כתבנו אג'נדות שאנחנו, וגם מצאנו אג'נדות שקיימות, לא צריך, יש הרבה פתרונות לכל התחומים, אנרגיה, מים, חקלאות, דיור, תחבורה, חינוך, יש אינסוף פתרונות, והפתרונות האלה צגנו אותם בכנסת ואף אחד לא מקשיב להם. ואז אני אומר, למה אני צריך לרוץ, לרדוף אחרי איזה חבר כנסת כזה או אחר, שיעשה לי טובה ויקשיב למה שאני אומר, כי יש בזה שכל. דברים שיכולים באמת לקדם את המדינה קדימה. וזה מה שהרגיז אותי, והנושא הזה של משאל עם בעצם מאפשר לי, מביא לי את הכלי הזה, להביא את החוכמה של הציבור לכנסת, ולא רק שלוביסטים מסוימים יחדירו את האג'נדות שהם רוצים, שהם לטובתם. וזה דבר שמאוד מאוד, בגללו אני תומך במשאל עם, והיה לנו חיכוך בזה. אם אתה רוצה לשכנע, הרבה יותר קל לך לשכנע חבר כנסת בודד, מאשר לשכנע רוב של עם. אז ככה שאם זאת המחשבה שלך, אני לא בטוח שזה הכלי הנכון. הלכנו לחברי כנסת בודדים. כן, אבל כן, אבל שהרבה יותר קל לך לשכנע בן אדם אחד, או לצורך העניין אם אתה משכנע את ביבי שמטיל משמעת קואליציונית, מאשר לשכנע ציבור שלם, כן? אני לא בטוח שהטיעון שלך, הכלי שאתה בוחר בו זה מה שישרת אותך. מבחינת תועלתנית, הרבה יותר קל לך לשכנע בן אדם אחד שיש לו כוח רב. אני כבר קודם כל היום אני חולק עליך, כי כשאני רואה שאנחנו מעלים הצעות למערכת, אם זה בתחום החוקה, אם זה בתחום מיגור השחיתות, פתאום ההצעות האלה מתחילות לצאת לציבור, והציבור מתחיל לצעוק אותם, ואתה יודע שיש מפלגות שאימצו את התוכניות שאנחנו בנינו? אני לא יודע מי זה הציבור הזה שאתה מדמיין שצועק אותם, עדיין החוקים האלה לא עברו ובדרך כלל ממשל עם. לא, עדיין לא שכנעת את רוב העם לתמוך בהם, וזה שאולי לקחת רעיונות שהעם כבר תומך בהם, והצגת אותם לציבור כאילו הם שלך, ועכשיו אתה אומר שכנעתי את הציבור, זה לא מדויק. עדיין חבר כנסת, יש לזכור, צריך לשכנע את כל הכנסת, 61 מצביעים בכנסת ואת כל הוועדת השרים, שבאמת הצעה הזאת היא טובה. כשאני פונה לציבור, בוא נעצור, אבל אנחנו נדון בזה עוד מעט, כי אנחנו מגיעים למה שעשינו בצעת חוק, יש לזה דיון, היה לזה דיון אם לאפשר את זה, לא לאפשר את זה, ואתם תעלו את זה, כן? אבל זה היה מה שהניע אותי, ודבר שני, זה הצבן אותי נורא מטבעי הגז לדוגמה. שצגנו ברחוב וחבורה של 61 איש דרך שינויים פוליטיים של פיטורים של רגולטורים. מה צגנו ברחוב? שזה שוט, ואנחנו צגנו גם על מתווה חדש, צריך לעשות מתווה ציבורי חדש. שנייה, אנחנו בשידור רגע. אני רוצה לגמור את מה שאני אומר, אז אחד הדברים, אני רוצה גם לתת סטופ בעצם להצעות שעוברות והם נגד הציבור, לתת את האפשרות הזאת לציבור לעצור הצעות שהם עברו בכנסת, להיות בעצם איזה חבל מאחלת. עכשיו, תכף נגיע לדיון המקצועי הזה, בדיוק שדענו בדברים האלה בקבוצה, אבל יש עוד משהו שאתם רוצים להגיד למה אנחנו צריכים משאלי עם, אתם רוצים לסכם את הנושא הזה? אני רוצה להגיד עוד מילה אחת, אני חושב שהדוגמה אולי שהכי ממחישה את הדבר הזה, זה מאבק הנכים. אני חושב שזה בושה וחרפה שנכים יושבים על כיסאות גלגלים וחוסמים כבישים פה במשך חודשים, ואין להם כלי אחר. משאל עם זה כלי שבאמצעותו יכולים להעלות דרישה שלהם ולקבל חקיקה שהעם יתמוך בה, אם הוא יתמוך, במקום לשבת ולחסום כבישים, כדוגמה אחת לאיך צריכים להתנהל מאבקים חברתיים במאה ה-21. אוקיי, אני רוצה לדבר, לעבור על מה שקורה בעולם. בואו תספרו לי קצת מה קורה בעולם. אני אתחיל דווקא איתך יואב, אתה היית בספרד, הלכת לראות בעצם מה קורה עם המערכת שאנחנו מומריצים כרגע במפלגה. והתרשמת ממה שקורה ברמה העולמית שם, נכון? ברמה העולמית בספרד, אתה כמו אלון מזרחי גם באירופה. לא, אבל בספרד, אבל יהיו לשם הרבה מאוד נציגים מכל העולם. נכון. אבל אתה שמעת וראית מה קורה. בוא תספר לנו קצת מה חווית ברמה הספרדית וברמה העולמית. בספרד, אחרי המחאה שגם הייתה שם ב-2011, ששם בניגוד למחאה הישראלית שעברה קואופטציה מהר מאוד וכבר נשכחה כמעט כאילו לא הייתה, גם לא הייתה כזאת רדיקלית, שם באמת הכוחות שדרשו שינוי, גם היה להם כוח פוליטי והם גם היה להם חזון לשנות שינוי די מהותי, קודם כל בשיטה המקומית ואחרי זה בשיטה הארצית, ונכנסו תחילה לפרלמנטים המקומיים בערים גדולות כמו ברצלונה, מדריד, אבל גם בערים אחרות, כוחות שדרשו לאפשר קודם ברמה המקומית להצביע גם על חלוקת תקציב בעיקר וגם על דברים אחרים, באמצעות, שוב, לא לשאול את הנציגי עירייה, אלא לשאול את התושבים, נשאל תושבים אם אפשר לקרוא לזה, והם פיתחו תוכנה בקוד פתוח ש
בהרבה מאוד מקומות בעולם ימצאו אותה, בעיקר בעולם הלטיני, ובעולם הלטיני אולי צריך אבי ידבר על זה אם הוא מכיר. דמוקרטיה ישירה ברמה קושי מיוסמת כבר הרבה מאוד שנים. באירופה יחסית זה דברים שלאט לאט מגלים אותם, אבל יש שם ראשי עיר שדוחפים את השימוש בתוכנה הזאת וגם נותנים כוח לציבור לקבל בהחלטות ותקציב עירוני או שאלות על נגיד מחיר התחבורה במטרו במדריד, כמה הוא יהיה, שאלות מהסוג הזה של נקרא לזה שאלות שהן לא שאלות גדולות של ביטחון וכן הלאה, שהן שאלות מטבע הדברים מקומיות, מקבלים החלטות במסגרת של כלל התושבים. גם יש אפשרות לתושבים להציע רעיונות, שזה באמת הופך את זה לא רק למשאל, אלא גם למערכת הרבה יותר השתתפותית, שרעיונות שעולים מתוך התושבים עצמם זוכות להצבעה. ואם חלק מהביקורת זה שבדרך כלל תושבים אין להם את הראייה לטווח ארוך, אלא כאילו מצביעים מעכשיו לעכשיו הדברים קטנים, אז דווקא אפשר לראות שם שעלתה תוכנית חומש להפוך את מדריד לעיר ירוקה, שזה בגרות פוליטית שלאו דווקא לממשלה הרבה פעמים אין, כי שר לא רוצה לקבל החלטות על דברים שהוא לא יצור עליהם קופון. ספרד החליטה לעבור נדמה לי בשלושה עשורים או ארבעה עשורים לאנרגיה מתחדשת כולה. כן, נראה לי שזה גם אחד מהטריגרים. זה לא רק ספרד, זה הרבה מדינות בעולם שבלי שום קשר לדמוקרטיה. כן. אני אציג, בעצם אנחנו עובדים כרגע, אנחנו פיתחנו פה מערכות, מערכת ואפילו הצעה עוד מערכת פה בארץ, ואז בסוף בחרנו את המערכת הספרדית, מכיוון שזו הייתה המערכת הכי מתקדמת. בואו נראה קצת מה קורה בספרד, נראה סרטון על המערכת, סרטון מקוצר על המערכת שיש שם. Can you imagine an open city in which citizens help shape the environment in which they want to live? Being able to participate in the decisions that affect our lives is not only necessary, but also very effective. It is proven that in places where citizens participate in decision making, everyday problems are solved more efficiently. The free and open source console software, developed by the City of Madrid, is a powerful tool for citizen participation, allowing the inhabitants of the municipalities and regions to participate directly in public decision making. It is an initiative of collaboration between cities, a network of shared knowledge that continues to grow, having already been successfully added to dozens of municipalities, not only in Spain, but throughout the world. The citizens put forward their proposals, and those that receive sufficient support pass to the voting stage, so that all can decide on whether it should go ahead. Better parks, more green spaces, meeting places for young people, citizens wish to create a better surrounding. Hence, all the proposals are logical, sustainable, and social. The tool can be translated into different languages, can easily be configured and adapted in terms of its image and style. Once the government backs Console, only two things are needed: a server based on Unix and a programmer. We will help you with everything else. Transparency, efficiency, and collaboration are the words that best describe Console. Because with everybody's help, we can build better cities. הבסיס של בספרד, המחאה החברתית הצמיחה חברה אזרחית קהילתית מאוד פעילה, המון קהילות בתוך מדריד וברצלונה וערים אחרות שמתאספות ביחד במרחבים ציבוריים ומקבלות החלטות על כל מיני מוסדות שהם מנהלים באופן שיתופי, או כל מיני החלטות שכונתיות, ועדי שכונות ודברים מהסוג הזה, שברגע שזה עובד ברמה מקומית וקטנה אזרחית ככלי פוליטי, כמאבק פוליטי מול העיר, אז זה גם נתן אמונה שזה יכול לעבוד ברמה העירונית. וברגע שזה עובד ברמה העירונית, זה אולי נותן אמונה שזה יכול לעבוד גם ברמה הארצית. זה תהליך של חינוך שנשען על תשתית אנושית קודם אמיתית במרחב הפיזי. הטכנולוגיה יכולה לשרת את זה, אבל אם אין איזשהו בסיס אמיתי, נורא קשה לזה לצמוח, וזה משהו שקרה שם באמת. דרך אגב, זאת המערכת שאנחנו משתמשים בה באתר, במערכת שעשינו לוקליזציה, וזו לא המערכת היחידה בעולם, אנחנו תכף נראה עוד כמה דברים שקורים בעולם, אבל החלטנו ללכת על המערכת הזאת ועובדת כרגע אצלנו באתר, ואפילו מתעניינים בה כמה גורמים, כמה עיריות פה בארץ, ואנחנו משתמשים בה לקבלת ההחלטות שלנו פנימית בתוך המפלגה, והיא כוללת הרבה מאוד דברים, כולל ניהול תקציב משותף. זאת אומרת שזו מערכת מאוד מאוד גדולה. עמוס,
קצת בעולם, בוא תספר לי ככה, מה אתה, על דברים שאתה מכיר, מדינות שונות בעולם על משאלי עם. משאלי עם מתקיימים בהרבית מדינות העולם, יש מדינות בודדות שבהן לא קיימים משאלי עם, ישראל היא ביניהם. אבל הצורה והרמה שבה והתדירות שבה מתקיימים המשאלים בין המדינות היא שונה מאוד. דוגמה בארצות הברית יש 27 סטייטס שמתקיימים בהם משאלי עם, עוד פעם גם לא באותו פורמט בכל המדינות. מדינות מובילות בתחום הזה זה קליפורניה ואורגון, אבל יש גם הרבה אחרות. והדוגמה אולי הכי מתקדמת והכי ותיקה, שאותה חושבים כאילו שזה היחיד, אבל היא ממש לא היחידה, זה שוויץ, ועליה אבי ידבר. אני רק רוצה לתקן קצת את העמוס שגם בישראל קיים משאל עם. יש חוק. יש חוק משאל עם, נכון, על הגולן. לא קיים משאל עם, יש חוק אחד. יש חוק משאל עם על החזרת הגולן, על החזרת שטחים. החזרת שטחים, סליחה. בוא תספר לנו על שוויץ קצת. אז באמת שוויץ זה דוגמה לדמוקרטיה ישירה ומשאלי עם מהוותיקות, אולי הכי ותיקה. בעצם מעניין קצת לראות את ההיסטוריה, את הסיפור. שוויץ זה מדינה שקיימת הרבה שנים, אבל באיטרציה, בהתגלמות החדשה שלה, היא הוקמה ב-1848, אחרי איזה מלחמת אזרחים קטנה שהייתה שם. והם אימצו איזושהי פילוסופיה שהתגבשה כבר 70 שנה קודם, שבעצם היא איזשהו ספין-אוף של המהפכה הצרפתית. זה הפילוסופיה של המהפכה הצרפתית, רוסו וכו'. הקימו, כאילו, העלו את הרעיונות האלה, ואז קם גוף שניסה לעשות שני דברים. אחד, לעשות איזה איחוד שם במדינה הזאת שהיא מולטי-לאומית, היא כמו ישראל, יש בה כמה עמים, ולהכניס את הרעיונות הדמוקרטיים. ואז הם הלכו על רעיון של פדרציה, והכניסו את הכלים הדמוקרטיים. הם כמובן גם הושפעו מהמהפכה האמריקאית, והלכו על המודל האמריקאי בפדרליזם, עם שני בתים, בית של קונגרס, שזה הציבור, ובית של סנאט, שזה המדינות שמרכיבות את המדינה. אבל להבדיל מהאמריקאים, הם אמרו, בגלל שהיה להם מסורת דמוקרטית הרבה שנים, מאות שנים כנראה קודם, הם אמרו, אנחנו לא נמנה נציגים, אנחנו נעשה דמוקרטיה, יהיו נציגים, אבל אנחנו נשמור את זכות המילה האחרונה בידינו. כלומר, הנציגים יכולים להחליט, אבל הם צריכים לקבל את אישורנו, לא על כל דבר, אלא על חלק מהדברים. וגם זה לא קרה בלידה של שוויץ, זה קרה בערך 15-20 שנה אחרי ששוויץ קמה, פתאום הם ראו מה שאנחנו רואים, שהנציגים לא באמת מייצגים אותנו. ואז הם אמרו, חבר'ה, עד כאן, בואו נעשה כמה כללים. כל פעם שאתם משנים חוק חוקתי, אתם חייבים לשאול אותנו. כלומר, בשוויץ, כל שינוי של חוקה מחייב משאל עם. אחרי כמה שנים הם הכניסו את החוק, שגם בחוק רגיל, אם מספיק ש1% מהציבור מתנגד לחוק וחותם על עצומה, החוק הזה גם מובא למשאל עם. זה לקח עוד כמה שנים. ובסוף הם עשו את הצעד השלישי של מה שנקרא יוזמה עממית או יוזמה ציבורית, שזה הצעות מהציבור. כלומר, קבוצה של אנשים יכולה לנסח איזושהי הצעה, ואז היא מדגישה את ההצעה הזאת, פרלמנט דן בה וכולי, אם הוא מקבל הכל טוב. אם הוא לא מקבל, מביאים את זה למשאל עם גם כן. כלומר, יש להם בעצם שני סוגים של כלים. כלים של מעצור, כלומר, אם הנציגים עושים משהו שהציבור לא רוצה, הוא יכול לעצור אותם, ברמת חוקה תמיד וברמת חוק רגיל חלק מהזמן, ויש להם אקסלרטור, יש להם דוושת גז, שהם יכולים, אם הנציגים לא עושים משהו, הציבור בא ויכול להציע את זה, ואם יש לזה רוב, זה עובר. כן, אחד מהחוקים שאני ראיתי, שניסו להעביר, זה איזה חקלאי אחד, שניסה לשמור על קרני הפרים, הפרות שם, והוא ממש הריץ שם וחד בז, והצליח לאסוף את מספיק חתימות בשביל להעלות את זה למשאל עם. כן, משהו מעניין בדבר הזה, כל דבר שהוא יוזמה ציבורית, הוא נכנס מיד לחוקה. למה הוא נכנס לחוקה? כי החוקה זה רצון העם.
ואם רצון העם יזם את זה, אז זה ייכנס לחוקה. אז גם הקרניים האלה, הסיפור של הקרניים, היו צריכים להיכנס לחוקה. אבל אז הם הבינו שזה מגוחך שיהיה בחוקה, כתוב, אנחנו ככה ורוצים להקים, ואסור לחתוך את הקרניים של הפרות. זה קצת לא תופס טוב. אז הם לא העבירו את זה, אבל הם יעבירו חוקים שישלימו את הדבר הזה. כלומר, מה שקורה בזכות היוזמות האלה, שהרבה מהן לא עוברות, מעט מאוד, בערך 10% עוברות, אבל זה משדר לציבור שיש איזה רצון, שיש בעיה, ואז פותרים את הבעיה בכלים אחרים. אני אציין עוד שני דברים, למשל, שאני מסתכל בשוויץ, שקרו בשוויץ, קודם כל יש לי הרבה חברים שנלחמים במאבק נגד הבנקים. המערכת המוניטרית, איך שנקראת, ועלו שם שתי חוקים מעניינים, שזה אחד, קודם כל להחליף את המערכת הבנקאית בתפיסה מוניטרית חדשה, וזה נפל, זה זכה ב-26% מהקולות, משהו כזה, זה נפל מכיוון שלא הייתה איזה דרך להחליף בעצם את התפיסה הבנקאית. דבר שני מאוד מעניין שעלה זה לתת קצבה ציבורית לכל אחד שם, וגם זה נפל כי אמרו שלא יהיה מספיק כסף כרגע, אבל נראה לי שהם כבר מתכננים כי הם שמים את זה על הפרק, וזה עולה לתודעה ציבורית דרך הציבור. השוויץ כבר 150 שנה דמוקרטיה ישירה. עמוס, אתה מדבר על אורגון הרבה מאוד שנים. כן, לא, אבל אני רוצה דווקא מאוסטרליה, יש לנו גם כן דוגמה של... נכון, שאתה אחי אני אוהב. של מערכת מאוד נחמדה, שגם כן באותה תפיסה של לתת לעם, לקבל החלטות. אתה יכול להראות את הסרטון? אני תכף אראה את הסרטון. דרך אגב, מי שיכנס לאתר של כל העם, אתם תראו פגישות שעשינו עם המפלגה האוסטרלית, עם חבר'ה מאיטליה, שעכשיו זכו בבחירות שאנחנו נדבר עליהם עוד מעט, עם פודמוס, עם ספרד. יש לנו כל מיני סרטונים שעשינו עם החבר'ה הטכניים. בואו נראה את הסרטון ממה שקורה באוסטרליה. באוסטרליה יש מפלגה שמערכת שנקראת פלאקס, שמבוססת על בלוקצ'יין, שהיא בפיתוח כרגע, והייתה לנו שיחה, אפשר לראות סרטון שלה עם השיחה עם המייסד של המפלגה שם. בואו נראה מה קורה באוסטרליה. Politics sucks. We're all fed up. And it's clear that in the 21st century, the system of democracy that once served us has lost its way. What we need isn't a new government. We need a new system. One which will deliver Australians the democracy we deserve. Say hello to Flux, a revolutionary new democratic movement to give you direct access to the decision-making process. Through an app on your phone, you can vote directly on legislation before Parliament. It's as simple as yes or no, or choose a representative who votes on your behalf and can be changed at any time. Flux keeps decision-makers accountable. גם באוסטרליה, אבל זה לא רק באוסטרליה. אנחנו רואים את זה בצ'כיה, המפלגה הפיראטית שם זכתה ב-10% מהקולות, איטליה זכתה בבחירות, 5 stars, תמונת 5 הכוכבים, זכתה שם בבחירות ועושה שם סדר עולמי חדש מבחינת הדברים. אתה רוצה לספר קצת משהו ממה שקורה באיטליה, אבי, כאילו בכמה מילים? כן, איטליה, יש שם באמת את הצ'ינקווסטל, את החמישה הכוכבים שהם נבחרו. איטליה זה... המקרה, דווקא אתמול קראתי שיש להם איזה בעיית סייבר במערכת במערכת ההחלטות שלהם, שנקראת רוסו. כלומר, כשמדברים על הטכנולוגיה, צריך לדעת שיש עדיין, בייחוד בעיות הסייבר האלה, מאוד בעייתיות. ברר שהם פוחדים שחדרו להם למערכת ומתאים את ההחלטות. אבל באופן עקרוני, מה שקרה באיטליה זה שהמפלגה הזאת, בעצם באיטליה פלגו לשני צדדים, השמאל או היותר עניים הלכו לחמש כוכבים, והמעמד הביניים והמעמדות והצפון הלך למפלגה הלאומנית יותר. לגנור. לגנור. שהם קוראים להם לאומנים קיצוניים, אבל זה לאומנים קיצוניים, זה משהו כמו הליכוד, זה לא כזה קיצוני, לגה. זה מפלגת לגה, הם נכנסו עם לגה, מכיוון שהם לא יכלו לרוץ עם ברלוסקוני, הם החליטו שהם לא רצים עם ברלוסקוני. הייתה להם בעיה ברמה של הזה, והם חברו לקיצוניים, אבל חוץ מהקטע הלכאורה
איטליה זה נוף אחר. גם בצ'כיה זה אותו סיפור, יש שתי מפלגות ש... נקודה מעניינת באיטליה זה שמינו שם שר לדמוקרטיה ישירה. יש להם מדינה היחידה בעולם שאני יודע שמינו לזה שר. גם לא מדויק, יש בטיוואן, ולמעשה השר הוא הטרנסג'נדר הראשון שמכהן בתפקיד... בטיוואן? שר, כן, שר. שר לדמוקרטיה ישירה, בטיוואן. לא ידעתי, אתה מחדש לי עכשיו. כן, זה גם, אבל גם בצ'כיה היה אותו סיפור כמו איטליה, שתי מפלגות שתמכו בדמוקרטיה ישירה, אחת המפלגה הפיראטית ואחת מפלגה קצת יותר קרובה למפלגת ימין, כאילו מפלגת ימין קיצוני מובהקת, שגם כן זכתה באותו מספר אחוזים כמוהם, שניהם המפלגות השניות בגודלם בצ'כיה, וזה חלק מה... זה דיון מעניין, כי מעניין לראות איזה כוחות הדמוקרטיה הישירה מושכת ומי עושה באיזה שימוש ובאיזה כלי, ואם תרצו אפשר לדבר גם על ההשפעה של הפופוליזם הימני ואיך הוא רלוונטי או לא רלוונטי לדמוקרטיה הישירה, הוא חלק מהשיח הזה. שקוראים לכל הדמוקרטים הישירים משום מה פופוליסטים. זה לא משום מה, זה פופוליזם, כן? למה? כי דמוקרטיה הישירה זה תנועה פופוליסטית, כאילו כשאומרים פופוליסטי אתה ישר נכנס למגננה, כאילו זו מילה שלילית, אבל פופוליזם זה זרם פוליטי שדמוקרטיה ישירה בהחלט מייצגת אותו, כן? הכוונה בפופוליזם זה שמשתמשים ב... זה לא כמו שזה אצלנו עכשיו. לא, משתמשים בזה בהשאלה, אומרים בעצם זה דיון רדוד שמסתכל רק על השכבה העליונה ומחליט החלטות. זה בעצם כשאומרים פופוליזם, זאת הסכנה שמתכוונים אליה לדעתי. ככה אני קולט את זה. כשדמוקרטיה ישירה או קבלת החלטות בממשלי עם, זה, צריך לזכור שזה בעצם מחליף לצורך העניין את הכנסת, את הרשות המחוקקת. ולפעמים יש נטייה לאנשים שהם מדברים על דמוקרטיה ישירה לחשוב שזה מחליף את כל הרשויות. זה יחליף את הממשלה וזה בעיקר יחליף את בתי המשפט. זאת אומרת, אני המצבעתי אז עכשיו מותר לי הכל. הסכנה בעיניי בדמוקרטיה ישירה או בממשלי עם בכלל, לבצע אותם כשאין חוקה מוגדרת שמגדירה מה מותר ומה אסור. כי ברגע שאין חוקה ששומרת על זכויות מיעוטים, ששומרת על עקרונות אחרים של דמוקרטיה, נקרא לזה דמוקרטיה ליברלית, זו סכנה מאוד גדולה, כי אז באים באמת כוחות, בעיקר פופוליסטים מימין, שרוצים להשתמש בדמוקרטיה הישירה כדי לעקוף כל מיני מנגנונים שיש למדינה כדי למנוע את שרירות הרוב, את הריצות הרוב, כן? יש נטייה כשמדברים על משאלי עם, הרוב החליט אז זה בהכרח טוב, הרוב החליט עכשיו שהורגים את כל הג'ינג'ים לצורך העניין, מה אתם רוצים? הרוב החליט זה כלי טוב, וצריך להיזהר שלא מגיעים למקומות האלה, וצריך לקבוע חוקה קודם כל לפני שאנחנו רוצים לדבר על משאלי עם, זה אם אנחנו מדברים בהקשר הישראלי, זה משהו שהייתי שמח שכל העם תדבר עליו לפני שהיא רצה לדבר, לא, לפני שהיא רצה לדבר על משאלי עם, לקבוע חוקה, לקבוע חוקה שתשים גבולות דמוקרטיים למה בכלל אפשר ומה אסור. קודם כל אני מסכים איתך, כלומר אצלנו יש לנו דיונים מאוד רחבים על חוקה כמו שאתה יודע, אנחנו גם על המסמך המכונן שנקרא חוקה וגם על חוקי היסוד הקיימים ועוד חוקי היסוד שהוספנו, אנחנו דנים בזה כבר שנה ומשהו, שנה וחצי כמעט, פותחים את זה לכל המפלגות דרך אגב שהצטרפו אלינו, זה דיונים שנעשים כאילו בפתוח באוניברסיטה ואנחנו קוראים למפלגות אחרות שהצטרפו לדיונים האלה גם כן. אז חוקה זה דבר הכרחי בעיניי, גם בלי קשר למשאלי עם, חוק יסוד משאלי עם זה אחד מהחוקים שנמצאים תחת החוקה. אורגון, רציתי לדבר כמה מילים על אורגון, נראה תכף דוגמה ממה שקורה שם. אנחנו כאן כבר נכנסים לטיעונים למה משאל העם לא טוב, מה החסרונות של משאל העם, מה שהתחיל כרגע יואב לדבר. יש כל מיני טענות נגד משאל העם, אחת הטענות זה שהציבור... לא, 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 הטענות נגד נגיע להם בסוף. זה אורגון. זה אורגון. אוקיי. אחת הטענות המקובלות זה שהציבור, אפשר די בקלות לעטות אותו, לשנות את דעתו באמצעות פרסום, באמצעות פופוליזם, באמצעות אנשים שיש להם כסף. והדבר הזה הוא נכון ביסודו, שעליהם יכולים גם להגיע לתוצאות לא טובות. ברקזיט זה אחת הדוגמאות, שכל מי שמתנגד למשאל עם מנפנף בה. אבל אני לא רוצה כרגע להיכנס לברקזיט, זה גם סיפור אחר. הסיפור של אורגון הוא
שהם מצאו איזשהו פתרון, איזו יוזמה עממית שבאה מהציבור, איך להתמודד עם הבעיה הזאת של הפופוליזם, של הפרסומת הרעשנית שמבלבלת את הבני האדם. בוא תראה את הסרט הזה. בוא נראה את הסרט של אורגון, של מה קורה שם. Every 2 years at election time, Oregonians are faced with tough choices about ballot measures. These measures have been a central feature of Oregon politics for over 100 years. Over the past 10 years, campaigns for and against ballot measures have spent over $100 million to influence voters. Given that the stakes are so high, campaigns turn to the most efficient ways to win the vote, and as a result, poll-tested messages and catchy sound bites dominate the debate. This fills the airwaves with political noise, full of half-truths and spin. Another way to take your dough. Oregonians are tired of this. Since the 2007 legislative session, Healthy Democracy Oregon has been promoting the Citizens Initiative Review, a reform to the initiative process designed to provide voters with trustworthy, concise, and easily accessible information about ballot measures. The proposal is to have each initiative measure on the ballot put through a high-quality public review prior to the election. The review brings together a panel of randomly selected registered voters from across the state to hear from both the pro and con sides of the ballot measure, as well as background witnesses. Each measure is reviewed by a separate panel, and the results from each review then go into a concise, one-page statement in a prominent new place in the voters' pamphlet, ensuring each voting household has access to the results. Oregonians like the Citizens Initiative Review. קודם כל בנושא הזה של הפופוליזם, של התקשורת, במפגשי החוקה דרך אגב, ואני לא יודע אם אתה עוקב אחריהם, אבל דנו בחוק יסוד התקשורת. חוק יסוד התקשורת בא להגדיר בעצם מי בעלי השליטה בתקשורת ומה הם יכולים כי הרבה מאוד, מה הם יכולים להעביר לנו במסרים. כי בואו נחשוב, כאילו, שאם נחשוב מי בעלי התקשורת, הם יכולים להניע מה שהם רוצים פה דרך המדיה שמשדרים לנו. אז זה אחד מהדברים שהתמודדנו איתם, אבל אורגון זה דוגמה מאוד יפה לאיך התמודדו ברמה של הפופוליזם מול ההחלטות. אני רוצה לדון רגע בהצעה עצמה. בואו ניכנס רגע להצעה. לכל מי שמסתכל בנו, יש לנו באתר שלנו, במערכת של כל העם, אתם יכולים להיכנס למערכת של כל העם, ומי שיכנס תוכלו לראות למעלה שיש לנו דיונים ציבוריים, הצעות, יש לנו הצעה שכבר עלתה של חוק יסוד משלי עם, שאני רוצה קצת לעבור עליה ולפרט. דבר ראשון, קודם כל אני רוצה לשמוע קצת על התהליך שהיה, על הצעת החוק שנוסדה, על ארבע הנושאים שהעלינו, וגם על התהליך שהיה מסביב להצעה הזאת. אני יכול להגיד שיש קבוצה מאוד גדולה של אנשים שדנה בזה, ויש הרבה מאוד אנשים שהצטרפו לזה גם ברמה של האוניברסיטה, גם ברמה של הקבוצת דיון שהייתה לנו. בואו תספרו קצת על איך קודם כל התהליך עבד אצלנו. הקבוצה דנה במשך כמה חודשים במה צריך להיות המבנה של חוק כזה במדינת ישראל. אנחנו ניסינו ללמוד גם מהשוויצרים וגם ממדינות אחרות, לראות מה התהליכים שהם עוברים ואיך זה בדיוק נעשה. אחרי שגיבשנו איזשהו מתווה, העלינו את זה גם בפורום שדן באוניברסיטת תל אביב עם קבוצה נוספת של אנשים. קיבלנו עוד משוב ועוד כל מיני הערות ותיקונים, ואחר כך זה גם עלה באתר האינטרנט לכל חברי כל העם, והיו עוד כמה הערות שגם אותם אנחנו תיקנו, וכרגע ההצעה הזאת עולה לשלב של הצבעה במערכת של תורגמה מהקונסול לעברית, וחברי כל העם אמורים להצביע עליה. עכשיו, מה שכולל החוק הזה הוא בעצם דומה למה שאבי קודם הזכיר על המודל השוויצרי. קודם כל הוא מתייחס למשאלי עם, לחוקי יסוד, לא למשאלי עם, כל חוק יסוד שהכנסת מחוקקת ייכנס לתוקפו רק אחרי שיאושר במשאל עם. והרציונל הוא שחוק יסוד צריך להיות מקובל על ציבור רחב ולא על איזה רוב מקרי שהקואליציה הצליחה לארגן ולהעביר במחטף כזה או אחר איזשהו חוק שהופך לחוק יסוד. זאת המשמעות של חוק יסוד, המשמעות העמוקה
בעצם בסיס מקובל על ציבור רחב מאוד של האזרחים. הדבר הזה למשל זה דוגמה מאוד טובה למה שקורה במדינה בשנים האחרונות, שחוקי היסוד משתנים, כאילו עם רוב של 61% כמו חוק הלאום, כמו המלצות המשטרה, יש הרבה מאוד דברים שקורים שחוקי היסוד שלנו משתנים לפי גחמת הפוליטיקאים הזמניים. רצון פוליטי ספציפי, כל ממשלה כשהיא קמה משנים את חוק יסוד הממשלה בשביל להתאים את מספר השרים לחשבון הקואליציון. כן, יש המון שיקולים קואליציוניים שמשפיעים על חקיקת חוקי יסוד, וזה לא באמת שיקולים לאומיים. החוק השני, או הסעיף השני של החוק משאל עם, הוא עוסק בפסילת חוקים. אם הכנסת, עוד פעם, משיקולים כאלה או אחרים, מעבירה חוק שלציבור רחב זה לא נראה שזה משרת את האינטרס הציבורי, יש את התהליך של חתימה על עצומה, אם יש אחוז אחד מבעלי זכות הבחירה שחותמים על עצומה, מעלים את זה למשאל עם, ותוך פרק זמן סביר של כמה חודשים, אפשר לפסול הצעת חוק שחוקקה הכנסת. זאת אומרת שאם אני אגדיר את זה היום, אם אני מסתכל על זה, יש לנו המון עצומות, שהן עצומות סתמיות, שנחתמות סתם, כלומר אנחנו מריצים עצומות שיחתמו, יחתמו, יחתמו, ואין להן באמת שום תוקף חוץ מלעשות באז ציבורי. והיום הכלי הזה בעצם נותן תוקף לעצומה. אפשר לקרוא לזה ככה, זה מעבר לתת תוקף לעצומה, זה כלי שנותן לציבור יכולת לפסול חוקים. הסעיף השלישי של החוק מדבר על יוזמה ציבורית לחקיקה, וכאן לא הגענו להסכמה, היו שתי דעות. אחת היא שצריך ללכת עד הסוף, כמו שהשוויצרים עושים, זאת אומרת לתת לציבור את הזכות ליזום חקיקה, במקומות שבהם הגופים שאחראים על הדברים לא יוזמים את החקיקה. דוגמה, אם הנכים, נמאס להם כבר לחסום כבישים, הם רוצים ליזום חקיקה, הם יוכלו ליזום חקיקה שתעלה את סכום הכסף שהם מקבלים. הצעה שנייה של חלק אחר מהצוות, היא אומרת לא להרחיק לכת עד כדי כך, מחשש שהם היו יותר מדי הצעות פופוליסטיות ובלגן והציבור עוד לא מספיק בשל. במקום זה ניתן רק אפשרות לעלות לדיון בכנסת נושא שיש עליו הסכמה רחבה שרוצים לדון בו. זה בעצם פחות מאשר יוזמת חקיקה, זה יוזמה לקיים דיון מיוחד בכנסת. והסעיף האחרון מדבר על אפשרות להדיח חבר ממלא תפקיד בכיר, בעל תפקיד בכיר מתפקידו, גם אם הוא לא הודח בגלל משפט פלילי כזה או אחר, אם הציבור חושב שהבן אדם לא ראוי לקיים בתפקיד מסוים, אז זכותו לדרוש את הדבר הזה. זה קיים בהרבה מאוד, לא בהרבה, אבל די הרבה מדינות. זכות כזאת, מנסלים אותה די מעט, אבל זה קורה. אצלנו לדעתי, כאשר מגיע מישהו שכבר ישב בבית סוהר לשרת באותו משרד שבו הוא, עליו הוא נידון כבר, אני חושב שלציבור מותר להגיד עד כאן. אפילו אם החוק מאשר את זה, אנחנו לא רוצים אותו. דוגמה ככה מהחיים שלנו. כן, אבי, מה החלק שהכי מדבר אליך? בוא תוסיף קצת על הדברים מתוך התהליך הזה שהיה, מה אתה למדת? התהליך היה טוב גם בגלל ש... איך אנחנו נפגשים? תספר לחברים. אנחנו נפגשים איך קוראים לזה? אונליין. נפגשים באינטרנט, זה באמת מקל על רמת הדיונים שזה... לא פשוט להתפנות ולהגיע לכל מיני מקומות וגם מגשר על פערים גיאוגרפיים שאנשים, היה מגוון דעות, היה כאילו השתתפו אני חושב בצורה אקטיבית ממש לאורך כל הדרך משהו כמו 7-8 אנשים באופן שכתבו את החוק. מה שהיה חשוב, וזה גם נוגע למה שעמוס דיבר באורגון וכולי, וזה חלק ממשהו שהוא יפה בשיטה השוויצרית, שכידוע הם מאורגנים השוויצרים. אז אחד הדברים שהם מאורגנים זה העניין של איך כל הדבר הזה קורה, איך הניהול והבירוקרטיה של כל התהליכים האלה. ושם יש להם רשות ממשלתית
שנקראת הרשות לזכויות פוליטיות של האזרחים. כלומר, זה לא כמו אצלנו, שכל המטרה של הממשלה ושל המנגנוני הציבור זה להשקיט את האזרחים ולמנוע מהם ולהביע דעתם ולצבור כוח. שם המדינה דואגת שהאזרחים יהיו בעלי כוח. הם אחראים על הבחירות, הם אחראים על משאלי העם, הם אחראים על הכל, על היוזמות וכו'. והחבר'ה האלה גם פותרים את בעיית ההצגה של העמדות על ידי זה שהם מנסחים מסמך, שהיום הוא גם הולך לאינטרנט ומופיע גם בסרטון וכו', שמציג את העמדה של אלה שמתנגדים לחוק או ליוזמה או מה שלהחלטה שצריך לקבל, את אלה שבעד, וידוע שבשוויץ אנשים יושבים בערב עם המשפחה, פותחים את החוברת ודנים בתוך הפרלמנט של הבית שלהם על העניין שעלה. הרבה פעמים זה דברים, למשל, כמו תוכנית לימודים. תוכניות לימודים מגיעות להצבעה על ידי האזרחים. זה לא כמו שאצלנו שבנט מחליט מה הילדים שלי ילמדו. אני מחליט מה הילדים שלי. אבל זה המון עבודה, לא? זה המון עבודה. זה אחד הקשיים הגדולים של דמוקרטיה ישירה ושל כל השיטה הזאת, שזה דורש מאמץ מהציבור. אני תמיד אומר שדווקא כאילו ברמה הזאת, אם כל אחד מהאזרחים ישקיע שעה ביום בדמוקרטיה, לדעתי נחסוך הרבה מאוד זמן עבודה אחר שאנחנו עובדים בשביל לחסות על כל השטויות שקורות בכנסת. כי אם אנחנו נעקוב ברגע שיש אנשים שעוקבים אחרי הקוד שנכתב שם, אחרי מה שקורה שם, אז אנחנו נוריד הרבה מאוד שחיתויות, חיתוכי כספים כאלה ואחרים, כי המעקב הזה זה בעצם מה שמונע את ההאקרים להיכנס ולקחת מהמערכת. יואב, אתה דווקא היו לך כמה התנגדויות גם בנושא הזה, נכון? בגדול אני חושב שדמוקרטיה ישירה היא תלוית חברה, היישום שלה צריך לבחון אותו על באיזה חברה הוא מיושם ואיך. והחברה הישראלית, לדעתי, החינוך הדמוקרטי שלה הוא נמוך מאוד. זו חברה שדה פקטו לא מתקיימת בדמוקרטיה מלאה. זו חברה שאם תצביע היום, אם לתת זכות בחירה לאנשים שנמצאים תחת שליטתה או לא, כנראה שיצביעו לא, שזו אופציה לא דמוקרטית. זו חברה שגם באופק לאי נועה אחרי מנהיגים חזקים, אחרי דמות איזשהו מנהיג סמכותני, ולא מאומנת בקבלת החלטות בעצמה ולא מתורגלת בזה, כן? אנחנו לדעתי צריכים לעבור עוד דרך גדולה מאוד כדי שחזון של חברה כמו שווייץ, שגם כן עברה דרך ארוכה מאוד, נוכל לקחת את מה שיש בשווייץ וליישם כאן היום. לכן לדעתי, כמו שאמרתי, צריך להתחיל לנסות לכתוב חוקה ביחד ולהגיע לקונסנזוס, כי גם בעיניי חוקי יסוד צריכים לעבור ברוב גדול מאוד, וזה אני חושב נכנס כאן במסגרת האופציות האלה, שכדי לאשר או לדחות צריך רוב שהוא יותר מרוב מקרי של 50 פלוס אחוז פלוס כל אחד. זה צריך לבטא איזשהו קונצנזוס חברתי אמיתי, ושדברים יבטאו הסכמה רחבה, וגם אז יזכו לפחות התנגדות ציבורית. לכן צריך לחשוב איך מיישים את הדברים האלה, וצריך לחשוב כאילו על דמוקרטיה שירה כסיוע של תהליך של חינוך לדמוקרטיה, שבדרך יש עוד כל מיני שלבים אולי שצריכים לעבור. אני רוצה להגיד קודם כל בקשר לנושא של החוקה, אני מכניס אתכם לערוץ יוטיוב שאתם יכולים לראות שם עשרות מפגשים שצולמו בשידורים ישירים, שכל אלה מפגשים של פשוט דיוני חוקה, על דיוני החוקה שאנחנו עושים מדי שבוע בכל יום שלישי. אז אני מאוד מסכים איתך בנושא של החוקה. הצעת החוק שלנו נכתבה, היו שם הרבה מאוד שותפים, ביניהם אורלי כהן, פרופסור ניר סוכן היה לנו את הקבוצה של החוקה שעברה על זה פעמיים, ודנה ועיר הערות. כל ההצעה הזאת נמצאת אצלנו במערכת הצבעות, כל חברי כל העם יוכלו מוזמנים להצביע בעד נגד. בעד נגד להסתכל עליה גם, יש המון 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 מידע שהתאסף עליה, יש לכם שם חומר מקצועי לעילה ולעילה, אבל תמיד יש טענות נגד משלם.
ובואו נתחיל קצת ברמה של הטענות. אני אציג טענות: פגיעה במיעוטים, הגדלת הכיתוב בין קבוצות, חוסר ידע של הציבור, פופוליזם, אפשרויות וטו של נבחרי ציבור. אני רוצה שתגידו לי ככה, עמוס, בוא תתן מענה על כל הנושאים של ההתנגדויות האלה. תתחיל בנושא של מה אתה אומר על כל ההתנגדויות האלה שעלו בפנינו למשאלי עם. התנגדויות למשאלי עם, לדעתי, הן באות בראש ובראשונה מתוך חשש של האליטה הפוליטית והכלכלית, שמישהו כאן ייקח חלק מהכוח שלהם, יעביר אותו לציבור הרחב. זה כבר בילט אין בתוכו. לא שאין חשש ואין סכנות, יש בהחלט, וצריכים ללמוד להתמודד עם זה, וכיוון שאנחנו לא ממציאים פה איזה משהו שהוא לא קיים ולא מוכר ולא ידוע בעולם, אפשר ללמוד גם הרבה מניסיון של אחרים, ויש הרבה מאוד דרכים איך להקטין סיכונים בעניין הזה. לדוגמה, במיוחד כשמדברים על מדינת ישראל, שבה זה משהו חדש, וכמו ש... אמר יואב, אולי הציבור לא מספיק בשל לזה, אם כי אם הוא בשל לזה בהרבה מאוד מדינות, אז גם פה הוא לא פחות אינטליגנטי. אבל יש מנגנונים, כמו למשל לתת לכנסת זכות וטו, להגיד, אוקיי, העם טעה, קיבל החלטה לא נכונה, ברוב מיוחס של נאמר 70 חברי כנסת, שזה לא יהיה, זה משהו מקרי, אפשר לתת לחברי הכנסת זכות וטו. בהצעת החוק שלנו גם כן, זה מופיע, הדברים האלה מופיעים. גם מנגנון שמחייב שבשלב של תמיכה בהצעת חוק והחתמת אנשים על עצומה, יוחתמו גם איזה מספר של מלי 20 או 15 חברי כנסת. זאת אומרת שזה לא יהיו דברים שהם לגמרי תלושים ולא מחוברים למציאות. מעבר לזה, יש הרבה מאוד חוסר ידע שמביא לכל מיני קביעות וחששות לא מוצדקים. למשל, הנושא של פגיעה במיעוטים הוא לגמרי מופרך. תיאורטית כמובן שאפשר להחליט שרוצים כולם להרוג את הג'ינג'ים וזהו. אבל בפרקטיקה, אני מציע שאבי יסביר מה בדיוק גורם משאל עם. הוא גורם בדיוק לתהליך הפוך מאשר להקצנה. אתה רוצה להסביר את זה קצת, אבי? אני חושב שאחד הדברים היפים במשאל העם זה שיש את אימת הציבור על המחוקקים. גם אנחנו לא מדברים על דמוקרטיה ישירה טהורה. כלומר, יש המנגנון של ממשלה בוודאי קיים וכנסת, הכל ממשיך אותו דבר. אבל בסוף יש מפתח שהוא בידי הציבור. עכשיו, חברי הכנסת יודעים שהציבור מחליט. ואז הם גם לא מביאים בכלל החלטות שהם מבינים שהם לא יצליחו להעביר. ויתרה מזאת, הם דואגים מראש לכל הצעה שהם מביאים להביא לתמיכה רחבה. כי הדבר שבן אדם שונא, כל אחד, גם אם הוא חבר כנסת, זה לעשות עבודה הרבה שנים, ואז מישהו בא ומוחק לו את העבודה. אז מראש הם דואגים לקבלת תמיכה. כדי לקבל תמיכה, אתה כבר יוצר מצב שאתה מגיע לניסוח שכולם יכולים לחיות איתו. ואז מקבלים חוקים שהקונצנזוס או הנתמכים, התמיכה שלהם היא הרבה יותר רחבה מהחוקים שקורים היום, שחלקם בכלל אין להם רוב בציבור הישראלי. והם בכל זאת עוברים. ופה לפחות אתה מוודא שכל החוקים הם עם רוב בוודאות, או כמעט בוודאות, ומעבר לזה, החוקים, בגלל הדינמיקה של השיטה, הם ממש חוקים שנתמכים על ידי ציבור רחב. טיפה, אני רוצה עוד לגעת בנקודה אחת. המציאות היום היא שחלק גדול, לא כל, אבל חלק גדול מהפוליטיקאים הישראלים, מלבים את השנאה בין הקבוצות השונות, האתניות או האחרות, פרקטיקה של משאלי עם היא שבסופו של דבר הנושאים שעולים לדיון הם בכלל לא קשורים לשמאל ימין, הם נושאים חברתיים שקשורים לחיי יום יום, אם זה שייך לציבור של נכים או אם זה שייך לציבור של נהגים או תחבורה או חולים, זה לא קשור בכלל לפילוג, להפך. זה מביא לזה שאנשים מבינים שגם אם שייכים למפלגה שמאלית או ימנית, הם יש להם הרבה יותר משותף מאשר מפריד בעניינים האלה. יואב. שני דברים. אני חושב שהחלטות ראוי שיתקבלו אחרי דיון ציבורי מושכל,
וזה שבאורגון ובמקומות אחרים מחלקים איזה פלייר או איזה ברושור, ואולי בשוויץ כל המשפחה יושבת וקוראת, אני לא יודע אם התיאור הרומנטי הזה גם באמת נכון או איזושהי רומנטיקה, אני לא כל כך מאמין באווירה הציבורית היום ובטכנולוגיה ובאיך שמתנהל דיון ציבורי ברשתות התקשורת, בין אם זה תקשורת ההמונים ובין אם זה הרשתות החברתיות, שהדיונים הם כל כך מושכלים כמו שאנחנו רוצים לדמיין אותם, וזאת סכנה גדולה מאוד, שמה שעשו באורגון ובמקומות אחרים, אני לא בטוח שהיא באמת פותרת את זה, זה איזשהו כוסות רוח למת כמעט בעיניי. ודבר שני, שהחברה הישראלית זו חברה שלא רק שהיא מקוטבת, בחברה שמצויה במאבק צבאי מתמשך, ואני חושב שלמשל אם היית שואל את הציבור הישראלי אם חוק הלאום צריך לעבור או לא, כנראה שהוא היה עובר גם ככה, וזה בעיניי חוק שהוא פוגע במיעוטים וחוק רע מאוד, ככה שבמצב חברתי מסוים, אני לא יודע אם זה באמת הפתרון המושלם, כן? זה, ושוב, דיברנו קודם על קונצנזוס רחב, אז באמת צריך לשאול גם כמה קונצנזוס בתוך החברה שזה פוגע בו, כי זה בעיניי שיקול שצריך להיכנס בתוך מערך השיקולים. זאת אומרת, הרוב יכול להחליט שרצון הרוב הוא שהמיעוט יכין לנו תה, אבל השאלה אם המיעוט עצמו רוצה להכין תה. אבל זה עומד על בסיס חוקה. בסדר, אבל ברגע שיש מצב שיש מיעוט גדול ומובחן, אז בעיניי מעבר לרוב כזה או אחר, חוקה כזאת או אחרת, השאלה גם מה המנגנונים שמשתפים את המיעוט עצמו בקבלת ההחלטות, ומה המצא היכולת שלו להטיל וטו על חוקים שפוגעים בו. זו שאלה דמוקרטית גדולה מאוד, שהיא מעבר ל-50% או 60%, אלא מי משתתף בקבלת ההחלטות ואת מי שואלים, ולמי יש כוח גם כן להחליט לגבי עצמו דברים שפוגעים בו. שלא בדיוק ראיתי איך זה מיושם בכל מיני מקומות או איך נוטים עליו את הדעת, וזה שאלות שבעיניי לא נובעות מתוך איזה פחד של אליטה כמו שעמוס הציג, אלא שאלות כבדות משקל שצריך לחשוב עליהן. א', אני לא יודע מאיפה הסטטיסטיקה של יואב על חוק הלאום או שהיה עובר. אני חושב שחוק הלאום לא היה עובר. אני חושב ש 20% מן התושבים הערבים היו מצביעים נגד כנראה, וכנראה במקרה הזה הם כן היו הולכים למשאל עם. ובקרב היהודים, אני לא זוכר עד הסוף את הזה, אבל הסטטיסטיקה הייתה שהייתה סביב 50%, אני לא זוכר מעל, לדעתי הרוב היה מתנגד. ואני רוצה להעלות טיעון אחר, שכמובן אין לי הוכחה עליו, כשהבן אדם הוא חופשי, חוק הלאום זה חוק של פחד, זה חוק שבא, שהיהודים אומרים, בוא, אנחנו לא נפסיד את המדינה שלנו. זה בעצם הבסיס של החוק, זה מה שהחוק הזה אומר. אם אתה שומר את הכוח אצלך, ואתה לא מאוים, וכולם מרגישים שהם חיים בחברה חופשית, גם הפחד שלך יורד, ואתה מגלה נדיבות. אפשר לראות את זה בהרבה מאוד, הרבה מאוד מקרים. אנשים, כשהם חופשיים ולא מאוימים, הם מתנהגים בצורה מוסרית. זאת האמונה שלי, קשה לי להוכיח אותה. בשוויץ, תמיד אומרים לי שוויץ זה דוגמה לא טובה, כי שוויץ זה שוויץ ואנחנו זה אנחנו. שוויץ הייתה מדינה שהיא כל כך חיה בשלום, או שיש שם ריבוי שבטים, ריבוי שפות, שאיפשהו הדמוקרטיה ישירה, או הזה עזר להם. בוא תספר קצת על מה קרה שם. היסטורית בשוויץ הקונפליקט הגדול היה בין פרוטסטנטים וקתולים, משהו כמו באירלנד. אתם רואים שבאירלנד זה נמשך מאות שנים, ורק האחרונה נפטר כנראה. בשוויץ היה משהו דומה, זה היה קונפליקט דתי קשה, והם באיזשהו שלב הם החליטו שהם מפסיקים לסנוע אחד את השני, זה קרה להם הרבה לפני שאר המקומות. כמה דתות יש בשוויץ? יש בעיקר פרוטסטנטים וקתולים, זה הקונפליקט העיקרי, ויש שלושה עמים, יש גרמנים שזה הרוב, יש צרפתים שזה בערך רבע, ועוד איזה פחות מ10% איטלקי, ועוד איזה מיעוט קטן של עם שמדבר בשפה, הם לא קוראים לזה עמים, הם קוראים לזה שפות. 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 והאופי הוא שונה. הדמוקרטיה הישירה באיטליה, בחלק האיטלקי של שוויץ, היא שונה מהדמוקרטיה הישירה בחלק הגרמני. הם הרבה יותר לוס, הם הרבה יותר דומים לנו.
וזה מתנהל, וזה מדינה מתוקתקת כמו שעון, כמו שעון, גם בחלק האיטלקי. וזה אותם איטלקים שגרים כמה קילומטר דרומה. כלומר, זה לא נאמר שזה... אני מסכים עם יואב שיש פה עניין של חינוך, אבל החינוך הזה הוא, אני חושב שהוא אפשרי. אני חושב שאנחנו, והישראלים הוכיחו שהם, עוד מעט אנחנו מנחיתים חללית על הירח, hopefully, אז גם... גם דמוקרטיה. אני אמרתי שהוא לא אפשרי, וגם רוסיה מנחיתה חללית על הירח, וזה אותה לדמוקרטיה. יפה. גם בצבא הנאצי היו הישגים טכנולוגיים אדירים מאוד, סליחה שאני הולך לדוגמה. כן, לא נלך לכל. לא, אבל כאילו זה באמת לא הוכחה בעניין הזה. אני רוצה להגיד שחוק הלאום הוא דוגמה איך דווקא משטר הדמוקרטיה הפרלמנטרית שלנו, הקיים, של נציגים, הביא לחוק, כמו שאתה אומר, הוא ממש לא חוק חברתי, חוקתי, ואני כמעט משוכנע, אם כי אין לזה כמובן הוכחות, שאבי צודק, ובמשאל עם זה לא היה עובר החוק הזה. וכך שזורקים כל מיני האשמות, מה יקרה למיעוטים, זה, יש להם את כל ההגנות שיש גם היום. גם היום אפשר לפגוע במיעוטים, ופוגעים במיעוטים בעובדה. אז קודם כל ההגנות האלה יהיו, אותנו הגנות. ובטבע של הדברים בכלל סביר הרבה יותר שהציבור הרחב לא ירצה לפגוע במיעוטים, הוא מבין את זה טוב מאוד, הוא לא רוכב על גלי השנאה האלה בשביל להיבחר בכל מיני מפלגות פופוליסטיות וקיצוניות. אני יכול להגיד למשל שהדוגמה של הברקזיט, כאילו כולם אמרו אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אמרתי מאיפה אתם יודעים אם זה טוב או לא טוב למדינה עצמה? כאילו כולם אומרים אוי ואבוי על סמך מה, מי יודע אם בעוד 10 שנים לא נגלה שזה מה שהציל את אנגליה, או 20 שנה. עכשיו, מה שיפה, כאילו אני גם רואה את מה שקורה בצרפת עכשיו. הצרפת, המחאה של האפודים הצהובים, פתאום מדברת על הפרקזיט. גם הם רוצים להתנתק שם מהאיחוד האירופי, אולי האיחוד האירופי זה לא באמת טוב, מי יודע. אז כלומר, מעלים את הברקזיט עצמו, אני כן אגיד מה הייתה הבעיה שלי בברקזיט. הבעיה שלי בברקזיט הייתה, זה בואו תצביעו בלי ידע מוקדם. בלי הבנה מוקדמת, כלומר הדיון המקדים שאנחנו שקדנו להכניס אותו את הדליבריישן, את הדיון, הרי אצלנו אמרנו אנחנו דמוקרטיה השתתפותית דיונית ישירה, כל העם, ואז בזמנו היה לנו שיחה עם מיגל מספרד שהוא אמר תשמעו הכל זה אותו דבר, תקראו לזה ישירה, מלא השתתפותית ודיונית זה נכנס לאותו דבר, לתחום הזה של ישירה, כולם מבינים מה זה ישירה, תפסיקו לסבך את העניינים, אבל כן אנחנו מאוד מקפידים על הדיון פה, כי לדוגמה מה שאנחנו עושים במפגשים באוניברסיטה זה אותו דבר כמו מה שקורה באורגון, אנחנו מושיבים קבוצה של אזרחים שכל פעם באה בתחום אחר ודנה בתחומים שקרובים אליהם שמבינים בהם, אני הייתי שמח שזה יקרה בכל הארץ, כלומר הדוגמה הזאת שאנחנו נותנים צריכה לצאת ולהיות בכיכרות, כי זה לא באוניברסיטה, אוניברסיטה זה מקום שנותן לנו את המקום שלו, אבל זה יכול להיות בכל כיכר, בכל מקום, תראו מה קורה בספרד, שהם פשוט יושבים בכיכר ומדברים והם יכולים להחליט על המערכת בסוף. יואב, אתה רוצה להגיד משהו, נכון? שזה בדיוק העניין, אתה לא יכול להכריח עם שלם לקיים דיון מושכל, זה שאלה תרבותית קודם כל, זה שאלה של תרבות ושאלה של חינוך. כן, זה שאתה בתוך הקבוצה הקטנה שלך, שבעה אנשים, שזה גם כן, לא, לא, זה לא שבעה, זה 70 איש כבר שיש לך. לא משנה כמה, כי קיימו דיון בינם לגבי עצמם, אתה לא יכול להשליך מזה לגבי כל העם, וזה שוב פעם, זה באמת שאלה של דיון ושל תרבות דמוקרטית מסוימת, שעדיין לא הגענו לה. אני רוצה להגיד משהו, להגיב ליואב, כלומר, אחד מהדברים שאנחנו עושים גם באוניברסיטה, זה דוגמה שמשדרת החוצה, זה בשידורים ישירים, המטרה שאנשים ילמדו איך אנחנו עובדים. וגם אנשים שהגיעו מתוך הניגוח, ואבי אתה היית במפגשים שבהתחלה התחילו בניגוחים מאוד גדולים, שמאלני התחיל עם ימני, והמריבות האלה נכנסו לאיזה סדר של דיון, שפתאום כולם מדברים ומוצאים בעצם פתרונות לבעיות שהם התנגחו עליהם עד לא מזמן. אז המטרה היא כאילו בעצם לשתף את זה. אני גם, אורלי הגיע לפה, ואורלי אחד מהמאזנות של החוק, אורלי. אורלי, את רוצה לבוא לפה? שלום, אורלי, בואי לפה, תגידי שלום, בואי, תן לי רק שנייה אחת, לגבי הנושא של דליברליזציה ודיון מעמיק בחוק, אנחנו לא נכנסנו לפירוט של החוק. רואים אותך. להסבר איך בדיוק מתנהל התהליך, אבל בתוך התהליך יש תהליך מאוד מובנה שהוא דומה מאוד לתהליך חקיקה רגיל למעט קריאה ראשונה, שכולל דיונים בוועדות הכנסת ואפשרות שוועדת הכנסת או הכנסת תציע הצעה נגדית אם יש לה איזושהי הצעה נגדית. זאת אומרת, אנחנו בהחלט חושבים שהשלב הזה הוא שלב קריטי בהצלחה של משאלי עם, וזה לא משהו שלא קיים, הוא קיים בצורה מאוד מאוד מובנית בתוך הצעת החוק. אנחנו לקראת סוף הדיון,
אני רוצה לעבור רגע להצעה עצמה שנמצאת במערכת. כל חברי כל העם, יש לנו את הדבר הזה שנקרא הצבעות במערכת, כלומר מי שיכנס לכל העם, למערכת הצבעות שלנו, יש אפשרות להגיע להצבעות, זה הצבעות שפתוחות רק לחברי כל העם, להיכנס לחוק יסוד משאל עם שנמצא כרגע בהצבעה, ואני רוצה להגיד שאני כבר בעד או נגד חוק יסוד משאל עם, אני אישית מצביע בעד. שימו לב, יש לכם פה מידע שלם שהחבורה כתבה פה, עם הסברים על כל נושא ונושא, אתם יכולים להיכנס, לקרוא, זה פתוח, אתם יכולים להבין בעצם מה עשינו, אני לא אגלול על כל ההצעה, הצעה מאוד מאוד עמוקה, מאוד מעמיקה, שממש חשבנו עליה לעומק. היה דיונים מקצועיים ממש עמוקים, אז תיכנסו ואתם פשוט יכולים להתחיל להצביע על הדברים האלה, ויש לכם פה אפשרות של אפשרות גם של בעד הצעה ראשונה, הצעה שנייה, הצעה ראשונה, הצעה שנייה, אם תקראו למטה, זה אם לאפשר לעם לחוקק או להעלות את זה בעצם לאיזה דיון של הכנסת. אני בעד הצעה שנייה, שזה לאפשר לעם לחוקק, אז אני הצבעתי, עשיתי את שלי במערכת. הצבעת ההפך, אבל זה הצעה ראשונה? אתה יכול לשנות, אתה יכול לשנות. אני אשנה את זה רגע, אז טעיתי. הצעה הראשונה זה שעה מחוקק. אני חוזר, אורלי, תגידי כמה דברים על משאלי עם. מה את חושבת? אני לא כל כך עקבתי אחרי... דנו בהכל. אז אין לי מה להוסיף. אנחנו בקי בחומר הרבה יותר ממני, הוא הוביל את ההצעה. הסתכלנו על דברים שקורים בעולם. בעניין משאלי עם, עקבנו אחרי המון משאלים שעלו בשנה האחרונה, יותר מבדרך כלל עמוס, נכון? הרוב המדינות שואלות את העם, הם לאו דווקא מה שהוא מחליט, זה מה שהן עושות. היו גם הרבה משאלי עם במדינות הזויות, עמוס בטח יכול להרחיב על זה. עם סוריה, סוריה, תספרי על סוריה. אני לא זוכרת, הייתה איזו מדינה אחת ששאלה, ואז הם קלטו שהם עשו משאל עם במדינה שהיא לא דמוקרטית בעליל, ואז הם אמרו, ניסו לבטל את כל העשייה הזאת איכשהו. מה קורה בסוריה, את זוכרת? אני יכולה לדבר על רוג'אבה. רוג'אבה. סוריה, זה סוריה, אני לא יודעת כמה יש, כמה אזרחים יש בסוריה כרגע לעשות איתם משאל. רוג'אבה זה הקורדים. רוג'אבה זה קורדים. רוג'אבה מאוד מעניין מה שקורה שם מכמה בחינות. הם לפני, אני לא זוכרת כמה זמן, הם החליטו שהם לא רוצים את אסד יותר במדינה שלהם, הם הכריזו על עצמם כמקור אוטונומי. זה התחיל הם מחולקים שם לשלושה חלקים, היום הם כבר מאוחדים לאחד גדול, הם מתנהלים בדמוקרטיה ישירה. יש על זה סרטונים ביוטיוב שהם מדברים באנגלית ומסבירים איך הם עשו את התהליך הזה. מה שמעניין זה שזה התחיל מנשים שהחליטו לקחת את הזכויות שלהם בחזרה לידיים שלהם. הם הצליחו להרחיק את דאש משם בזכות דבר אחד, נשים לקחו נשק לידיים, הם אפילו לא ירו יריה אחת, הם פשוט עמדו על הגבולות. כל פעם שהגיעו דאש, אז הם פשוט צרכו בכל אישה. עכשיו, לפי האסלאם יש להם חוק שאם אישה הורגת אותך, אתה לא מגיע לא לגן עדן ולא לגיהנום, אתה נתקע באיזשהו מקום הזוי. והמוסלמים הקיצוניים מאוד פוחדים מהחוק הדתי הזה, אז הם פשוט לא מעזים להיכנס לשם, ככה הם הצליחו להרחיק אויבים. ודמוקרטיה ישירה, לכל דבר. אני לא יודעת איזה מערכות הם מתנהלים, זה מידע שלא הצלחתי להגיע אליו, אבל יש כתבות ויש סרטונים שלמים שמראים את התהליך והם מדברים שם מה קרה שם בדיוק. מדהים. רגע, מה אנחנו צריכים בכל עם? אנחנו רוצים לבחירות האלה, מה היית רוצה שיקרה עכשיו? מה את מבקשת מהצופים שיעשו? קודם כל, להתפקד, כי המפלגה הזאת תלויה במתפקדים שיפעילו את המערכת, שישפיעו על המערכת, שיציעו הצעות, שיצביעו על הצעות קיימות ויקדמו אותן. מצביעים אצלנו לא פעם בארבע שנים, אלא כל הזמן אפשר. כל הזמן אנחנו לא מתרחנים בדברים פנימיים, אנחנו שואלים באמת שאלות שהן קורקטיות להתנהלות מפלגה בתוך הכנסת, כמו חוק משאל עם, שזה יהיה החוק הראשון שאני רוצה לקדם. להשתתף גם בתהליכים של דיון ציבורי, שזה מדבר על כל נושא שחברי המפלגה תמכו בו לקדם אותו. כרגע יש את החוקה. יש עוד משהו כרגע? יש הרבה, אבל עזבי את זה עכשיו. אנחנו רוצים מהם שיתפקדו... הדיונים הבאים זה הדיונים שיעלו למעשה המקצועיים, תוך כדי שתראו אותם בשידורים החיים, כמו הפלרה. גם זה יעלה למערכת, ואז מהבית אפשר להשפיע על הדיון פה ועל ההצעה עצמה, להציע הצעות, לראות איזה תגובות של אחרים יש, לעשות לייק
לתגובות של אחרים, להגיד רגע, זה לא טוב, זה מאוד דינמי כל הקטע הזה, וזה ככה עובד את חוכמת המון. חברים, תודה רבה, אתה רוצה להגיד משהו לסיום? כן, מילת סיכום לגבי משאל עם. אני רואה שני דברים חשובים שצריכים להדגיש. אחד, התהליך של חקיקה באמצעות משאל עם הוא לא תהליך שבעתיד שאנחנו מסתכלים עליו הוא יהיה התהליך העיקרי. גם בשוויץ, שהיא המודל הכי מתקדם, פחות מ-5% מהחוקים עוברים במשאל עם. הרוב עובר בהליך הרגיל. אבל מה? המשאל עם יוצר את החרב מעל ראשי המחוקקים. ברור להם שהם לא יכולים לחוקק בניגוד לרצון העם. והם לא צריכים יותר מהרמז הזה מעל הראש שלהם. דבר ראשון. דבר שני, משאל עם, הוא יחזיר לציבור את האמון במערכת הפוליטית, כי ברגע שהמערכת הפוליטית שהיום מאבדת את האמון של הציבור, תתחיל לתפקד בפי רצון הציבור, היא תזכה גם לאמון הרבה יותר גדול. זה הכל. אבי, מה אתה אומר? משהו לסיכום? לא, מצטרף לכל מה שאמר עמוס, אני חושב שזה הדברים החשובים, זה פשוט מערכת שדואגת ש... המייצגים שלנו, שהנציגים שלנו באמת ייצגו אותנו ולא אנשים אחרים. גם בדברים קטנים, כמו אם יש לנו את המודול שפתוח של דיון ציבורי, נכון? אני אמרתי אולי ועבדתי מקודם בין המקצועי למקצוע. המודול הזה הוא מאפשר להעלות הצעה, כל הצעה שהיא, ואז אם יהיו הרבה אנשים, הרבה אזרחים שתומכים בה, זה גם איפשהו ישפיע על המערכת מבחוץ. זאת אומרת, נגיד, האם להמשיך להשקיע במטוס הפרטי, אם הרבה אנשים ייכנסו למערכת ויש שם הצבעות של אלפים, זה ישפיע. זה ישפיע ברמת, כמו שכרגע משפיע, עצומות, אבל לפחות זה יהיה גלוי כמה אנשים תמכו בזה. עצומות כרגע זה משהו שהוא צריך לחפש אותו והוא לא מרוכז במקום אחד, כל אחד מקים עצומה בכל מיני אתרים באינטרנט. אז גם בזה אפשר להשתמש. כן. זאת אומרת שהמערכת שלנו כרגע נמצאת אונליין והיא מתפקדת כבר לקלוט הצעות. הדיון הציבורי, כמו שהראינו פה, הדיון הציבורי הוא פתוח לכלל האנשים בארץ. כל אחד יכול להוסיף הצעות ולהצביע עליהם. גם להוסיף הצעות למערכת ההצעות של המפלגה, כל אחד יכול לעשות, אף אחד לא יכול, אבל אי אפשר להצביע אלא אם כן את המתפקדים של המפלגה. אנחנו לאט לאט נוציא שידורים בכל הנושאים שאנחנו דנו בהם, אנחנו עשינו הרבה מאוד עבודה במשך השנים האלה, חוץ מהרחובות שרואים ומדברים על הרחובות שאנחנו צועקים, עשינו עבודה של תכלס, עבודה פרלמנטרית של חקיקה, של מחשבה מה כן צריך להיות פה, ואנחנו נשדר את הדברים האלה. תעקבו אחרי הערוץ הזה, תחפשו מפלגת כל העם בפייסבוק, תשתפו אותנו, תזמינו חברים, אנחנו רצים על ההתנדבות של האנשים. בעצם כל המפלגה הזאת בנויה על הציבור, על המתנדבים, על החברים. לא גייסנו כסף גדול, אנחנו עובדים רק מתוך היכולת של החברים. אנחנו זה אתם, הכוח בידיים שלכם. תעקבו אחרי הפרלמנט של כל העם, ואני רוצה לסגור את השידור הזה קצת על כל העם. חברים, תודה רבה, ונתראה בתוכנית הבאה. תעקבו אחרי לוח השידורים בדף שלנו. זוכרים שלימדו אותנו על דמוקרטיה? הדמוקרטיה שאנו מכירים היא דמוקרטיה ייצוגית, שזה אומר שאנו בוחרים נציג שמייצג את הדעות שלנו בכנסת. אנחנו כבר הבנו שהנציג בדרך כלל מצהיר רעיון, ואז בסוף עושה משהו אחר, שאיכשהו דואג לכיס ולאינטרס האישי שלו. מספר גדול מדי של חברי כנסת חשודים או מואשמים כבר בעבירות שחיתות שונות. אז האם הבעיה זה הנבחר או השיטה בה הוא עובד, המאפשרת שחיתות? אז מה הפתרון? בדמוקרטיה ישירה לעומת הייצוגית המוכרת לכולם, הנציג שלנו בכנסת חייב לשמור על החלטת המפלגה אשר נקבעה בהצבעה דמוקרטית של כלל המתפקדים, שזה אומר שאם הרוב מחליט בהצבעה דמוקרטית שהם בעד או נגד משהו, הנציג חייב לייצג את דעת המפלגה, בלי קשר לדעתו האישית. האזרח הקטן יכול להציע חוקים ואף לחוקק אותם באופן רשמי בעזרת המפלגה. הקץ לקומבינות שלטוניות. לנציג הנבחר אין כוח לשנות את החלטת המפלגה על סמך דעתו. הטכנולוגיה של היום מאפשרת הצבעה ישירה דרך המכשיר הנייד או המחשב. למעשה, פעם ראשונה בהיסטוריה, דמוקרטיה ישירה הינה בהישג יד ונגישה. נמאס לכם מהשיטה? הצטרפו.
משנים את חוקי המשחק. כל העם.